סברי מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן, ברוך אתה אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על העריות, ואסר לנו את הארוסות ויתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין, ברוך אתה מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. חתננו היקר, כך שתי טיפה. תודה, אמא, שקיטה קלה. תני לה לשתות, בלי סימנים על הדרך. קצת, קצת, אנחנו עוד זקוקים לערב, נראה לי. תושיטי את האצבע הזו, שרה, יציג בו לפה שנייה. עכשיו אתה מסתכל עליה ואומר לה, לא לי, אני התחתנתי פעם אחת, מספיק לי פעם אחת, אז הוא יהיה לך. הרי את מקודשת לי לטבעת זו כדת משה וישראל. מקודשת! ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן, ויתן לך אלוהים מטל השמיים, שמני הארץ ורוב דגן ותירוש. יעבדוך עמים, וישתחוו לך לאומים, הווה גביר לאחיך. וישתחוו לך בנעימך, עורריך ארור, ומברכך ברוך. בסימן טוב ומזל טוב. בשלישי בשבת 19 יום לחודש נסיוון שנת 5767 לבריאת עולם, למניין שלנו מפול בית שמש, תיבנה ותיכונן במהרה בימינו, אמן. אז הדרך חתני קהל, חמד בחורים, יעקב ורבי אריה, השם ישמר אביך אמרה משפחת חמד, אמרה לקהל בתולתה מרת שרה בת אברהם, השם ישמר אביך לבית קובי, הביא לי לנטו כדת משה וישראל, והכל שריר ובריר, באמת ויציב ונכון וקיים. תן את הכתובה לאשתך עכשיו, תגיד לה, הרי זו כתובתך. הרי זו כתובתך. שרה, מתנה מספר 2, תעזוב רגע. עכשיו, תחזיק יחד. אפשר לחייך, יאללה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל ברא לכבודו. אמן. ברוך אתה
ששון ושמחה, חתן וכלה, גילה, רינה, דיצה וחדווה, אהבה ואחווה, שלום ורעות, מהרה אדוני אלוהינו, ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים, כל כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל מצלות חתנים מחופתם, ונרים משתה נגינתם, ברוך אתה אדוני, משמח החתן עם הכלה. חתננו, קח את הכוס עכשיו אתה, תשתה, טיפה. עכשיו, זאת אשתך, בלי מטווחים, אתה יכול להשקוט אותה, בבקשה. תודה, והגענו רבותיי, זה מסעת נפשם של כל החתנים. אם אשכחך בירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחכי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים, על ראש שמחתי. בבקשה. Because I know